תשע, תשע, תשע. המשטרה, תוכנית חודשית על פעולות משטרת ישראל. אמר דוקטור ליפסון, הרופא התורן בתחנת מגן דוד אדום בתל אביב. יש לנו בערך כמאה מקרים ליום. כן. אני חושב שפחות, לכל הפחות רבע מהמקרים הם תאונות דרכים. תאונות דרכים על פי רוב הם מקרים קשים. מקרים שהבן אדם נפגע על ידי אוטו, אז האוטו נותן לו כבר את המכה כך שאני, או שאני יכול עוד לטפל בו כאן ולשלוח אותו הביתה או לקופת חולים או לרופא, או שאני מוכרח כבר לשלוח אותו לבית החולים. אחוז של המקרים שאני שולח לבית החולים זה בערך 10%. יוסף אברמוביץ', נהג אמבולנס. הגענו למקום, אני הגעתי הראשון, ראיתי עוד שאוטובוס שוכב למטה בוואדי עם הגלגלים למעלה, והגלגלים עוד מסתובבים, זאת אומרת סימן שרק עכשיו מתהפך. תקף קפצתי למטה, ראיתי שזה מסובך מאוד, כי שם חושך, אני לא רואה לא שום דבר, ואני נכנס בעצמי במים, שם בוואדי, מים, חושך ובוץ, ולא ראיתי, ולא ראיתי אם זה דם או מים, והתחלתי וכמובן עד כמה שאפשר למשמש, ותפסתי פצוע אחד בזהירות, והעליתי אותו למעלה, השקפתי אותו לאלונקה וירדתי שנית, והחצית אחד ברגל והולך איתי, ועד שהעליתי אותו והסתובבתי, אז הכניסו לי באמבולנס עוד שלושה פצועים. יחד היו חמישה או שישה בערך, לא יכולתי כבר להבחין, אבל בכך רצתי איתו בסירנה, במהירות הבזק לידסה. דוד פולטניקוב, נהג אמבולנס. אני הייתי שותף על מקרה של אישה אחת, שהיא קיבלה מכה מאוטו. ואני באתי, אז היא כבר שכבה בטקסי. לפני שאני באתי, אז כבר האנשים שראו אותי, לפני שאני הורדתי עוד מהמכונה, אז הם התחילו להוציא אותה מהטקסי. ואני כבר לוקחתי אותה, וזה היה פגיעה בעמוד השדרה, והאישה הזאת עכשיו שוכבת בבית האינבלידים במרמוריק. עכשיו אני לא יודע, אבל לפני כמה חדשים עוד ראיתי אותה שם. ועוד שמענו בתחנת מגן דוד אדום. בחודש יולי אשתקד ביצעו האמבולנסים של התחנה 300 העברות של נפגעים בתאונות דרכים. בחודש אוגוסט 408 נפגעים, ובחודש דצמבר 225. זהו קציר דמים, אובדן חיים ורכוש, כפי שמשתקף בשפת הסטטיסטיקה באזור תל אביב בלבד. אין בדעתנו להתריע בתוכנית הערב על חוסר הזהירות בדרכים ועל הדרך בה אפשר יהיה להתגבר על תופעה מדאיגה זו. הפעם נתוודע אל הכוח המשטרתי המטפל בתאונות דרכים, העושה למניעתם והדואג להביא לדין את עברייני התנועה. רב פקד זאב פינקל, ראש מדור תעבורה במטה הארצי של המשטרה, אומר: הפיקוח הסלקטיבי, היינו הפיקוח על התנועה בדרכים, הוא בחלקו מושתת על שיטת עבודה של משטרה בעולם. כמובן, בהתאם לתנאים ולצרכים של המדינה אצלנו. האם במשך השנים האחרונות ניכרת איזו ירידה במספר תאונות הדרכים בישראל? בשנת 1960 ירדו התאונות לעומת 1959 ב-8.5%. לזכות מה אתם מייחסים זאת? לזכות פעולות שנעשו על ידי המשטרה בפיקוח על התנועה, בהבאת עברייני תנועה במהירות האפשרית לבית המשפט. היום בא שינוי עקב מינוי שופטי התעבורה, אין כבר יותר שנאשם בעבירות תעבורה מחכה זמן רב למשפטו, אלא המשפטים מתקיימים בהקדם,
וגם ההחמרות בעונשין, גם בחוק וגם בפועל, הם הביאו לידי המצב הזה, ואני מאמין שיש בזה גם חלק לציבור המשתמשים בדרך, בזה שנהיגתו או הליכתו היא יותר התחשבות בזולת. אחת מדרכי מניעת התאונות, ואולי החשובה שבהן, היא ההסברה הנעשית על ידי המשטרה בדרכים שונות, וביניהן החדרת תודעת הזהירות בקרב תלמידי בתי הספר היסודיים. נושא השיעור היום, תוצאות תאונות דרכים, כיצד להפחיתן ולמנן. אם כן, הילדים, מי מכם מוכן לענות לי על השאלה הזאת, מה הן התוצאות של תאונות דרכים? תאונות אנשים נהרגים יום יום מהתאונות שנדרסים בכביש, ואם אנחנו רוצים למנוע את זה, אז אנחנו צריכים להיזהר ולא לסמוך על הנהג, אלא עלינו. אנחנו צריכים להעמיד שוטרים בכבישים כדי שילדי בית הספר יוכלו לעבור את הכביש ולהגיע לבית הספר בשלום ולחזור הביתה בשלום, כדי שההורים לא ידאגו. בעיקר אז התוצאות הן שמפחיתות את האוכלוסייה, והן פוגעות וגורמות לכל שנה אז אלפי ילדים, ובעיקר ילדים וגם אנשים מבוגרים, נדרסים ונהפכים לנכים או אפילו נהרגים. האזנתם לקולות מתוך שיעור רגיל בבטיחות שנערך בכיתה ו' של בית הספר יהודה הלוי ברחוב אוליפנט בתל אביב. סמל ונגרובסקי, האחראי להעברת שיעורים אלה, הביאנו לשפת הכביש הסואן ברחוב יהודה הלוי, שם הוצבו דקות ספורות לפני תחילת הלימודים חברי משמרות הבטיחות של בית הספר. ילדה, למה את לא עוברת את הכביש? למה את מחכה כאן? עד שישרקו. באיזה כיתה את? א'. ומי צריך לשרוק? השוטרים. מה? השוטרים. איזה שוטרים? אלה. ילדות. איפה את גרה, ילדה? בקומה השנייה. ואת יום יום הולכת לבד לבית הספר? כן. ההורים לא פוחדים לתת לך ללכת לבית הספר? לא. מדוע? שהילדות מצפצפות, אז אני עוברת. מה התפקיד שלך כאן בדיוק עכשיו? תפקידי לעזור לילדים לעבור את... לחצות את הכביש כדי שלא יקרו תאונות. באיזה כיתה את? זין. איך את עושה את זה? איך את מונעת את התאונות שעלולות לקרות לילדים? כאשר אני רואה שילדים רוצים לחצות את הכביש, אני מסתכלת אם אין מכוניות, ואז אני שורקת הילדים מעלים את התמרורים ועוצרים את המכוניות. אם המכונית ממשיכה לנסוע בלי שהיא תעצור, אנחנו מיד רושמים את מספרה ומעבירים את המספר להנהלת בית הספר. עם הצבת התמרור העוצר את כלי הרכב, מאפשרת התלמידה חנה, האחראית על המשמרת, מעברם הבטוח והשקט של חבריה בדרכם לבית הספר. תוך כדי כך חטפנו שיחה עם נהג הטנדר דוד אבן, אשר ציית להוראת השוטרת הצעירה. אני חושב שביטחונם של הילדים הרבה יותר מובטח עכשיו משהיה אז, כשלא היו שוטרי התנועה הקטנים האלו, מפני שעכשיו הם יכולים לעבור בביטחה מתוך ידיעה ברורה ששום דבר לא יעונה להם כשהם חוצים את הכביש. אני חושב, לא רק אני, אבל אני חושב שכל נהג נשמע להם בדיוק כמו שהוא נשמע לכל שוטר תנועה. האם יותר נעים לך להיעצר על ידם או על ידי שוטר תנועה? אגיד לך את האמת, שיש לי קצת יותר סימפתיה להם. מדוע? אינני יודע בדיוק להגיד, אולי משום שבדרך כלל נתנה סימפתיה לילדים קטנים יותר, שהם עושים את זה מתוך חובות ולא מתוך תפקיד. אינני יודע בדיוק להגיד לך, אבל אני חושב שזה טבעי שכל אדם יש לו סימפתיה יותר לקטנים אשר לאנשים מבוגרים. עד כאן שמענו משהו על דרכי ההסברה של משטרת התנועה. נעבור עתה לפעולות הפיקוח והמניעה. בצומת בית דגן, בואכה ראשון לציון, חלף על פנינו ביאף, על אופנוע, סמל יורם גרוס,
ראש משמרת וסייר ממונה בנפת רמלה רחובות. השטח שלי הוא כל אזור הנפה, עד צומת נחשון, עד מחנה ישראל, עד מסמיה, עד אשדוד ועד צומת גאה. אני אמרת שיש לך חמישה סיירים במשמרת, כן? כן, יש לי חמישה. חמישה סיירים. מהו סדר העבודה? הם עובדים משעה 7 עד שעה 2 בצהריים, זה משמרת א', ומשעה 2 עד 9 בלילה, משמרת ב'. ומתשע בלילה עד הבוקר מסייר הבוחן והחוקר בניידת משטרתית. אולי אתה יכול לספר לנו סוד מקצועי, כמה דוחות בממוצע אתה רושם מדי יום? אני בתור סייר רושם 5 דוחות בממוצע. אולי אתה יכול באמת להיזכר באיזה תאונת דרכים אופיינית שהראה ואתה היית מעורב בחקירתה. זכורה לי תאונה קטלנית שהראה בכביש ראשון לציון, זה היה בשעות הבוקר המוקדמות. הולך רגל חצה את הכביש ונדרס למוות על ידי מכונית פרטית שברחה מהמקום ולא הגישה עזרה לפצוע. אנחנו התחלנו בחיפושים בכל אזור הנפה ומצאנו אותה במקום שבכלל לא עלה על דעתנו למצוא אותה, באחד הרחובות, בעיר רחובות. מאין ידעתם שזו המכונית שהייתה מעורבת בתאונה? המכונית הזאת השאירה סימן במקום, החלק מהפנס הימני, המסגרת של הפנס הימני וזכוכיות, שברי זכוכיות נשארו במקום התאונה, ולפי זה תיארנו לנו, כי הבוחן שבא למקום תיאר לו שזה ממכונית ווקסול, מצבע בז', והתחלנו לחפש לפי המסגרת, ומצאנו את המכונית חונה ליד אחד הבתים, הבאנו את המסגרת למקום והתאמנו אותה והתאימה בדיוק למכונית. ולפי זה התחלנו לחקור ובדקנו, מצאנו שהנהג הזה השאיר את המקום על מנת שלא יעצרו אותו, השאיר את המכונית במקום על מנת שלא יעצרו אותו בדרך, ונסע לעבודתו באוטובוס, ואנחנו הגענו אליו עד למקום העבודה לפי חקירות. כמה זמן לקח לכם עד שאיתרתם ומצאתם את המכונית ואת העבריין? בערך כ-5-6 שעות. עכשיו, כמה שנים אתה משמש בתפקיד של סייר בדרכים? 7 שנים. אני משער שבמשך 7 השנים האלה הצלחת לעמוד ולתהות על קנקנם של נהגים שונים, הצלחת ללמוד קצת כמה נקודות אופייניות בהתנהגותם של נהגים. מה קורה בדרך כלל כשאתה עוצר נהג ועומד לרשום לו דוח? בדרך כלל הדבר הראשון שנהג פונה אליי בבקשה שאני אבטר ואסלח לו שזו פעם ראשונה שהוא עובר עבירה. יש לי סמכות להזהיר נהגים בעבירות מסוימות. אם נהג נוסע 10% במהירות למעלה מן המותר, אני רשאי לתת לו אזהרה בכתב. אם הוא לא נותן סימן מבחינה שהמעוטט שלו התקלקל לו בדרך, אני גם מתחשב איתו ונותן לו אזהרה. אם האור אחורי התקלקל לו, אני גם נותן לו אזהרה. ישנם עבירות מסוימות שאני לא יכול לתת לו אזהרה ואני רושם לו דוח. קרה כבר פעם שנהג עבר עבירה די חמורה, ולאחר שהוא הסביר לך את הסיבה לעבירה הזאת, אתה ויתרת לו ולא רשמת לו דוח? קרה מקרה שנהג מונית נסע במהירות מופרזת בתוך העיר רמלה וטען שהוא מוביל תינוק מאלת שבא באווירון לבית החולים. אני רציתי לוודא באם זה נכון, נסעתי איתו לבית חולים והרופא אמר שבאמת הוא היה במצב מסוכן והתחשבתי איתו ולא רשמתי לו דוח. הוא נסע אז במהירות של 90 קילומטר בשטח בנוי. קורה גם שנהגים מתפרטים ומדברים אליך בגסות, צועקים עליך. קורה שנהגים מנסים לפגוע בי, להעליב אותי, אבל אני נשאר קר מזג, ואני מבין שזה כואב לו כשאני עורך לו דוח, זה פוגע בכיסו, ולכן הוא מתרעם עליי. עכשיו הייתי מציע שאנחנו ניגש לאופנוע שלך. אני רוצה שתסביר לי שם כמה דברים שיש לך על האופנוע הזה, והם
אינם רגילים, אינם נמצאים על כל אופנוע אחר. אם נהג נוסע במהירות מופרזת, לרשותי יש מדעוץ עם מחוג וסטופר. ברגע שהוא נוסע במהירות מסוימת, אני לוחץ על הסטופר והמחוג נעמד באותה מהירות שהנהג נסע בה. איפה זה כאן? אולי אתה יכול להראות לי? הנה זה המדעוץ וזה המחוג. פה אני עוצר, זה הסטופר, וזה משחרר את המחוג במהירות שלו. מה יש לך עוד כאן מלבד זה? יש לי סירנה, יש לי פנס אדום ולבן. הסירנה משמשת להובלת פצועים מתאונת דרכים לבית חולים, ליווי אישים וכל מטרה של מטרה ביטחונית שהיא. והפנסים, פנס אדום בשביל מה? פנס אדום זה בשעות הלילה כשאני מלווה מטען או אני מלווה אישיות נכבדת למקום מסוים, אז אני מפעיל את הפנס אדום ואת הסירנה, זה מאפשר לנהגים להבחין בי ממרחק מסוים. כל אוחז בהגה יודע כי החוק קובע שבאם נהג מעורב בתאונה כלשהי ותהה זו הקלה ביותר, חייב הוא לדווח על המקרה לתחנת המשטרה הקרובה. לפני הסמל אליעזר אנשל, ראש מדור תאונות דרכים בנפת פתח תקווה השרון, הופיע נהג ג'יפ לדווח על תאונה שהראה לו בשעות הבוקר המוקדמות. ספר בבקשה, מה קרה היום? יצאתי ב-6:45 מהבית לעבודה, ובנסיעה תוך 50 מטר, עגלה שעמדה בצד של הכביש, פתאום, באופן פתאומי, החמור כנראה שהזיז את העגלה, ועל אף המאמץ למנוע את התאונה, המגן הקדמי נתן מכה חזקה לגלגל של העגלה, וכבזה נגרם נזק לבקבוקים אשר נשברו. תגיד, מאיזה כיוון נסעת? אני נסעתי מכיוון נווה עוז לפתח תקווה. מאיזה מרחק ראית את העגלה לפני שהגעת אליה? לפני שרצית לקוף אותה? את העגלה ראיתי איזה 30 מטר לפני שהגעתי אליה. כאשר עקפת אותה, הרגשת פתאום שחמור זה השמאלה? ברגע שמקפתי אותה, זאת אומרת שעברתי מולה, הרגשתי שהחמור פתאום זז ולא יכולתי כבר לבנוע, כי אם אחרת הייתי עולה ממש על החמור. על דרך עבודתו ועל מהותה שמענו מפי סמל אנשל. אני עובר על כל התיקים, על כל התאונות שקורות באזור נפת פתח תקווה שרון. זאת אומרת שכל מה שנעשה על ידי הצוות במשך היום או במשך הלילה, אני כל בוקר בא לעבודה ובודק את כל התיקים האלו. נוסף לזה, אני גם רואה מה שלא נעשה בתיקים או מה שיש צורך להשלים. אתה חקרת עכשיו יהודי אחד כאן. מה מדריך אותך בהצגת אותן השאלות שהצגת לו? למה אתה שואל אותן שאלות ולא שאלות אחרות? יש כוונה מכיוון ש... בתקנות תברה אנחנו חייבים איכשהו בכל מקרה להתאים מהי העבירה נגד אותו נהג או נגד שני המעורבים. במקרה קודם ששמעת דובר כאן על חמור שהיה בחלק מסוים של הכביש בצד ימין בפתח תקווה. העגלון לא היה על ידו, החמור לא נקשר, כמו כן הנהג שעבר על ידו, הוא חייב לדעת שצריך לעבור במהירות מינימלית על מנת לא להבעיל את החמור או לא להבעיל כל בהמה אחרת שהיא קשורה לעצם מסוים, על מנת שהוא לא יסטה פתאום משמאלה. מה המסקנה שלך מהחקירה של הנהג שהיה כאן כרגע? לפי מה שראיתי כאן וחקרתי אותו, המסקנה שלי שבמקרה כזה, היות והעגלון לא היה במקום והוא גם לא, והחמור לא היה קשור, ואכן באופן טבעי ברגע שהנהג עובר על ידו, לכן שהחמור נבל, סטה אז שמאלה, וזה שהביא לידי התנגשות.
זאת אומרת שנהג הג'יפ איננו אשם. קשה לי לומר ברגע זה, מכיוון שייתכן שהיו, אני אחפש, אנסה לחפש עדים, ייתכן שנהג הג'יפ זה נסע במהירות גדולה, או נסע קרוב מדי לעגלה, וכמובן שאז החמור נבל, ולכן סטה שמאלה. בשלב זה אני אוכל לומר שנראה לי שישנה אשמה נגד שניהם. נגד העגלון שלא קשר את החמור במקום ציבורי, שהוא חייב לעשות את זה, ואסור לו גם להשאיר ליותר מדי זמן חמור על הכביש, איפה שישנו תעבורה ציבורית. בנוגע לנהג, נראה לי שישנו אי זהירות מצדו, שהוא התקרב יותר מדי על יד העגלה, וזה הביא גם כן להבלת החמור. ראש לשכת התנועה בנפת פתח תקווה השרון, מפקח דוד קץ, עזר לנו בקריאת מפת הסיכום החודשית הקבועה על קיר חדרו. בכל חודש אנחנו פותחים מפה, שהמפה היא מחולקת לכל הגזרות של הנפה, וזה מתחלק לשש גזרות. כן. בכל גזרה נמצא סייר פיקוח שהוא מסייר במשך כל היום עד שעות הערב. בכל מקרה של תאונה אנחנו מסמנים בסימון מיוחד על המפה בקילומטר איפה שקרתה התאונה. בסוף החודש אנחנו מסכמים את המקומות האלה איפה שקרו הרבה תאונות. אם אנחנו מרכזים את המקומות האלו ואנחנו יודעים שבמקום מסוים קרו כך וכך תאונות מסוג זה וזה, אנחנו מחפשים את הגורם מה שהביא לתאונה. באותו כביש בו הראו תאונות רבות לאחרונה, יתרה מזלנו את נוכחנו בשעה שעצר אחד הסיירים הרוכבים, נהג טנדר, שעבר עבירת תנועה. שלום אדוני הנהג. שלום. תועיל בתוכה לתת לי את הרשיונות שלך. מה יש מטרה? אני מאשים אותך בעבירת תנועה. על זה שעברת את פס הלבן, סטית לשמוע את העבר. אדוני ראה את האוטובוס איך שיצא לי בלי לסמן, והייתי מוכרח הרי למנוע את העונה, באופן אחר הייתי נכנס אליו. אתה היית צריך להיזהר כפליים, ידידי הנכבד, כי אחרת הוא כל פעם יעשו לך דבר כזה, ואתה צריך כל פעם להיכנס ולסטות שמאל. אבל אתה צודק אדוני, אבל אתה ראית שהאוטובוס יצא מבלי לתת כל אזהרה, ואני כדי לא להיכנס בו, אז עליתי במקצת על הפס, אני מודה. ידידי הנכבד, אני מצטער מאוד. בטוחה לתת לי את הרשיונות. בבקשה, אתה יכול לקבל את הרשיון אם אתה מוכרח. בבקשה. כל הפרטים האלה שנרשמים ברישיון נהיגה הם נכונים? כן. אתה עוד נמצא בכתובת הנכונה? כן, בכתובת. בסדר. אבל אדוני, אני מבקש רק להתחשב עם זה שאני ניסיתי למנוע תאונה כאן. אולי בכל זאת אדוני... ידידי הנכבד, הסיפורים האלה אני שומע אותם לעתים קרובות. בסדר, אבל אתה ראית לבד את האוטובוסים שיצא. אני מתפלא שאין לכם שליטה על האוטובוסים. אבל אתה ראית שאני הייתי מוכרח, זה הרבה יותר טוב מה של להיכנס לאוטובוס. תאר מאוד אדוני הנכבד, אני מוכרח לרשום לך דוח פעם שנייה. בבקשה, תיזהר. אם אתה מוכרח בבקשה, אבל אני רק רוצה לומר לך שזה לא בסדר. הרבה מקרים שאפשר היה למנוע תאונה, אז מוטב לעשות את העבירה מאשר לגרום לתאונה. ידידי הנכבד, תוכל לספר את כל זה בבית משפט. ייתכן שהשופט יקל עליך בסיפורך. לאחר שהנהג ספג את שלו, התניע את המכונית ונעלם במעלה הכביש, נאות סמל מנשה מימון לספר לנו משהו מחוויותיו כסייר תנועה. בזמן סיורי שיצאתי לכביש השרון בין בית ליד לפתח תקווה, זה היה יום גשום, הרגשתי שמכונית חולפת מעל פניי במהירות מופרזת. מיד הדלקתי אופנועי והתחלתי לרדוף אחריה. בסוף של דבר עצרתיה במהירות של 112 קילומטר לשעה. לאחר שעמדתי אופנועי, ניגשתי למכונית והפתעתי הייתה שראש הממשלה היה בתוך המכונית והנהג נהיה חיוור. ומיד ניגשתי לנהג ואמרתי לו, אדוני הנהג, מדוע אתה מסכן את חיי אדוני הראש הממשלה? אינך יודע שאתה נוהג במהירות מופרזת של 112 קילומטר לשעה. הנהג בכלל לא ענה לי, רק בתימונו ולא ידע מה לענות לי. וביקשתי שוב שיזהר בנסיעתו, כי הדרך הייתה עוד לפניו
ארוכה. אז התערב ראש הממשלה ואמר לי, כבודו השוטר, אתה מילא את חובתך כראוי, ואני מבקש אותך, תעשה את תפקידך כמו שצריך להיות. תרשום רפורט לנהג בדיוק מה שמגיע לו. אמרתי לו, אדוני, תן לי את השאנס הזו שפעם ניתן לו עזרה. כל הזמן שכבודו נמצא בתוך המכונית, חושבני שאף אחד לא יכול לפגוע בו, והפעם שאיני מחסינותך. ואז אני נפרדתי ממנו בשלום, והוא גם נפרד ממני בשלום. בכל אחת מנפות המשטרה בארץ ישנו בוחן תנועה מוסמך שמתפקידו, לאחר תאונה, לבדוק את כלי הרכב המעורבים בה, ועל יסוד העדויות וממצאי הבדיקה, לנסות לקבוע את סיבות התאונה ואת מי מן המעורבים בה יש להעמיד לדין. במטה הארצי של משטרת ישראל שמענו מפי הבוחן הראשי, פקד מרדכי ביטמן. למעשה החקירה מתחלקת בשני חלקים עיקריים. איסוף עדות, עדיות מאנשים שהיו מעורבים בתאונה, ראו את התאונה וכולי, וחלק השני, איסוף עדיות אובייקטיביות שהם על רקע חוקי הטבע, חוקי פיזיקה וערכת תרשימים של מקום התאונה ובדיקת הרכב. החלק השני זו עבודתו של הבוחן, שהוא אוסף את כל העדיות האובייקטיביות. כשהייתה תאונה, אנחנו מבקרים עד כמה שאפשר מהר במקום התאונה, רואים אם נשארים במקום התאונה איזה שהם סימנים, עקבות, חיכוכים. על פי אותם הסימנים אנחנו יכולים בין היתר לקבוע באיזה כיוון נסעה המכונית, איזה חלק של הכביש תפסה המכונית בנוגע לרוחב הכביש, ואנחנו גם ברוב המקרים יכולים לקבוע מה הייתה המהירות המינימלית שהרכב נסע. כיצד אפשר לקבוע דבר כזה? כשמכונית בולמת לפני מקום תאונה, היא בדרך כלל משאירה סימן חיכוך. הסימן החיכוך מלמד לנו שהמכונית הייתה בשטח מסוים בבלימה, ועל פי אורך השטח הזה ועל פי הטיף הכביש וטיף הבלמים וטיף הצמיגים אנחנו קובעים מה הייתה המהירות. בתום סיורנו נתעכבנו בצומת אלנבי יהודה הלוי בתל אביב והפרענו את השוטר חיים הילון מעבודתו. השעה הייתה 12 בצהריים. מה הבעיות שלך כאן בעבודה הזאת? פה יש תנועה רבה, וחוץ מזה פה יש פנייה אחת שפונה לרחוב מקווה ישראל, אז ככה שאני צריך לשמור ולדאוג שרחוב אלנבי לא ייסגר ושהרמזור שבכיכר המושבות יוכל לקלוט את כל כל המכונות. תגיד לי, לפי איזה שיקולים אתה מכוון את התנועה? פעם אתה נניח עוצר את התנועה בחלק ההוא של הכביש ונותן לתנועה לזרום כאן, פעם אתה עוצר בחלק הזה ונותן לתנועה, מה השיקולים שלך וכל כמה זמן אתה בערך עושה את זה? אני עובד לפי ראות עיניי, היות ופה מתאסף לא תמיד יש אותם הכמות של מכונות. אני מסתכל בכמות של הרכב שישנה משני צידי של אלנבי, כן. מצד הדרומי ומצד הצפוני, כן. הרכב שבא, וברגע שמתפנה הרכב מדרום לצפון, אז אני נותן פנייה שמאלה שישנה לרחוב מקווה ישראל. עד האם אתה גם נותן שירות מסוים לאזרח? כן, אני מפנה את כל אזרח, היות ופה יש ביום יש מאות פניות של כל האזרחים באים מכל מיני סביבות הארץ ושואלים כל מיני שאלות כאלה שלא מתמצאים פה בתל אביב, אז אני מדריך אותם. יש משאלות הקטנות ביותר עד הגדולות ביותר. קשה לומר כי בזמננו, במחצית השנייה של המאה ה-20, ניתן למנוע לחלוטין תאונות דרכים. אך אין ספק כי על ידי פעולה נאותה של משטרת תנועה, הסברה, סיורים, פיקוח והאנשת עברייני דרכים, אפשר להקטין את מספרן עד למינימום.